לאבא שלנו. לדוד. לדוד. תן קצת יין. לגיס שלי. עד 120 לאבא. ואבא כזה יש פעם בחיים, אין פעמיים. ואבא שיבה טובה. אז הרבה שנים טובות ובריאות שתעזור לכל האלמנות והרווקות והגרושות. את צריכה לבדוק את העניין הזה, 11 בלילה. כן. זה קצת... נברך לשיבה טובה ואריכות ימים. תשמור על עצמך, אוהבים אותך. תודה רבה לכל המאפיונרים פה וטוב להיות אחד מהצוות פה. משפחה כזאת, רק להיות גאים ושתהיו לי בריאים. ושנגוק לכולם, לא רק לי עד 120. עד 120. לכולם אני רוצה לגוק עד 120. אמן. אמן. מזל טוב. ברוך. כן. ראש המאפיונרים.